מה קורה חברים? ברוכים הבאים למחזור 49. עוד שבוע אנחנו חוגגים יובל. טוב, אנחנו אחרי מחזור לא פשוט, לא פשוט אבל על כוחותינו. עמית לא יגיע, הוא עשה אותו שפעת קלה. בריאות לעמית. ויאללה, נצלול בקטנה למשחקים שהיו, נדבר על המשחקים שיבואו עלינו, ויאללה. יאללה. קודם כל חשוב בריאות לעמית, המנהיג שלנו. בואו נקפוץ סקירה זריזה על המשחקים שהיו. אז ככה פרטיזן מנצחים את פריז. באמת, פרטיזן בבית קבוצה נהדרת, פריז קצת בירידה, משחק חוץ קשה. סך הכל הם היו בקצב, הפסידו אבל. מבחינת הפנטזיה זה טריק ג'ונס וסטרלינג בראון, שכנראה היה אצל כולנו בגלל הווילד קארד. עשו את הממוצע שלהם, טריק ג'ונס קצת פחות, סטרלינג בראון עשה 14 וחצי, גם לא משהו בשמיים. וטי.ג'יי היה עם 19. זהו, יש לך איזה משהו להוסיף על המשחק? לא, וחוץ מזה שזה היה מאכזב באמת, כי ציפיתי ליותר משניהם. בכללי, יש עכשיו מצוקה לא פשוטה עם הסנטרים, מרגיש שהסנטרים לא בפורמה טובה, כולם, חוץ מההבלחה של גבריאל, אבל צריך לראות את מי לוקחים, למה יש משחקים לא קלים בתקופה הקרובה לסנטר. נגיע לזה. מסכים. משחק שלא נראה לי יש מה להתייחס, הנדולו מפרקת את מילאנו. מילאנו בלי ניבו, בלי מירוטיץ', בלי קוזר. היה להם עוד מלא בספק שבסוף שיחקו. בספק אם היו קשירים בקשירות מלאה. באמת, פירוק של הנדולו. מי שבחר פה מאמן גם עשה בשכל. ניצחון ראשון לבנקי, בתור מאמן הנדולו ביורוליג. זהו, יש לך משהו להרחיב? כן, אני אגיד שאין דברים. דבר ראשון, הנדולו ממשיכים להיות לא צפויים בכלל, באמת, כאילו, יום אחד הם מפסידים בבית לקבוצה תחתית, יום אחרי זה נותנים 44 הפרש למילאנו. דבר שני, לידי אכזב מאוד, ציפיתי שבהיעדרו של מירוטיץ' הוא ייקח את המושכות, פתח גרוע, קיבל שתי גגות נוסמני אחרי דקה, שילד, לא לקח את ההזדמנות הזאת בידיים, מילאנו אכזבו בגדול, באמת, כאילו, עצם העובדה שהכי הרבה שעשת להם פנטזי זה 12, זה אכזבה, באמת אכזבה. אבל בלי מירוטיץ' כנראה זה לא זה, לא מתקרב להיות זה. לא, לא, קשה בלי מירוטיץ'. אולי הפתעת המחזור, מכבי מנצחים ב-12 את הכוכב. אני רק אגיד על המשחק הזה שספרופולוס אוהב את מכבי. זה נראה שהוא לא התכונן למשחק, מכבי משחקים עם שתי גבוהים, הוא שיחק שם עם 4, לא מתאים, במקום לפתוח עם פטרוסה ובולומבוי ובאמת לתת להם נוקאוט. שאפו לקטש, באמת ניצחון יוקרתי, רק חבל שהוא לא רלוונטי יותר. זה, אני ממשיך בקו שלך, מכבי הציגו משחק באמת טוב, לשם שינוי, אחד המשחקים הטובים שלהם העונה, הם נראו טוב באמת לאורך כל המשחק, הגארדים היו מצוינים, רוקאס ובלאט, דיברטולומיאו, זה המשחק העונתי שלו, חבר'ה, לא להתלהב, משחק הבא זה -5, ואורד ממשיך להיות יציב ולתת את הממוצע שלו, מעל הממוצע אפילו. הכוכב האדום, פטושב כרגיל, נמשיך לתת, וולומבוי, לא וואו, אמרתי, הסנטרים לא כזה טובים. ובואו נלך עד המחזור, גבריאל, המלאך גבריאל. כן, פאנה ברבע האחרון, תקשיב, הם שברו להם את הצורה. ברבע האחרון, 29-6. כאילו, ז'לגריס הובילו דו ספרתי כל המשחק, וקיבלו בראש ברבע האחרון, לא תפקדו שם. באמת, אני חושב שהם קלו רק מהקו ברבע האחרון, אפילו לא קלו סל שדה. גזרת הפנטזיה, אז גבריאל וארלן גומז היו מצוינים. נאן חזר לעצמו, סלוקאס. חוץ מזה, צ'די אוסמון, שראיתי שהיה מאוד פופולרי, מאוד אכזב, -1 פנטזי. וז'לגיריס, אין לי מה לדבר עליהם בפנטזי, אין שם שום נכס, חוץ מפרנסיסקו בסיטואציות מסוימות וזהו. תראה, פרנסיסקו, אני נותן המלצה פה ככה במאמר מוסגר להרים אותו. באמת שחקן היחידי שעושה משהו בז'לגיריס. היה לו פשוט משחק מאוד קשה, לא יעזור מול גרנט, כל גארד מתקשה ביורוליג. אבל באמת אכזבה, הסנטרים שלהם זה לא באמת סנטרים, בלי להעליב את דנסטון, בסיור היה סנטר טוב, היום כבר לא. ופאנה, אין מה לעשות, פאנה של הבית זה לא פאנה של החוץ, פאנה בבית זה באמת קבוצה שמאוד מאוד קשה לנצח אותם. יפה, עשו את העבודה, והם התעוגלו עם נקודה, לא פחות חשוב. כן,
יאללה, עוד משחק שגם התחיל בפיגור דו ספרתי של הפייבוריטית על הנייר, מונקו. בסוף הם מגרדים את זה בחוץ מול וירטוס. אני רק אגיד שדושקו באמת שיקם את וירטוס. באמת, בלי קלייבורן, בלי אולי עוד שחקן. בלי זיזיץ', באמת, אין שם לשחק עם דיוף ופולונרה בגילו סנטר, זה לא מה שצריך להיות, קבוצה עם שאיפות. מבחינת הפנטזי, אז טוקו היה 12 סביר, היה לו משחק לא טוב, גירד את זה, קורדיניה נפל, וזהו, שחקנים שני פויולה טוב. במונקו, אז באמת, זה עוד, נדבר על זה בהמשך, על היורוליג והמידע שכמה הוא חשוף לציבור, כי באמת, שטרזל קיבל 32 דקות, והוא היה הופך לבחירת חובה, פשוט אף אחד לא ידע שאוקובו ולויד לא הולכים לשחק. אז גילינו את זה בדיעבד, טוב, ג'יימס 28, מצוין, באמת, גם ג'יימס היה הופך... 12 עבירות הוא שחה, זה מדהים, וואו. כן, בסדר, אתה יודע שהוא הגארד היחיד שם, בסדר, נכון. אם היית יודע את המידע הזה, הוא היה בחירה חובה היה יותר טוב מכל שחקן. נכון, 35 דקות. כן. וזהו, אבל אין פה... גם פה בלוסינגהם ממש טוב, כאילו בדקות שלו, אבל קשה לבחור שחקן שמשחק 20 דקות עם יעילות כזאת. ופפאיאניס עושה רושם שהחזרה של קלטס גם עושה לו טוב, אבל אחלה מונקו, כמו שדיברנו בתחילת העונה, זה 1-4 קל, יש להם סגל מטורף. סטטיסטיקה מתיישרת בסוף. כן, יאללה, ריאל מדריד מנצחת סל על הבאזר של אזוניה, את בסקוניה, סל בצעדים, מחדל בסיום, אני באמת, אני לא יודע איך לעשות מאמן את החבורת טיפשים האלה, כאילו, אני באמת לא מבין. קודם כל, בולדווין החטיא 2 מהקו. גם יכלו לגמור את המשחק, כאילו, היה הפרש כבר 1, 2 מהקו, תפסו ריבאונד, סמי שים 2, לא שם 1, ואז גם כן תעשו עבירה, לא יודע, ריאל איבדו את הכדור, הוא עשה צעדים וקלה, שכונה, אבל יאללה, ריאל מדריד נצחים תמיד, השופטים אוהבים אותם, בטח בבית. פנטזי, אז קמפצו, נראה לי זה השחקן פנטזי הכי טוב שאף אחד לא בוחר, כאילו. למה? אבל כי תסתכל את המשחקים שלו, אמרנו על זה, אין לו בין לבין, זה או שהוא נותן לך 30, 40, או שהוא נותן לך פתאום 5, 6. בסה, פרימיום... בסדר, אבל אם אתה מסתכל ממוצע, אז בסוף הוא יהיה לך ממוצע של מלאדון. נכון, אבל אני אגיד לך מה, מלאדון, אז כשהוא לא נותן, נותן לך 8, אבל כשקמפצו לא נותן, זה כואב. כן, טוב, לא יודע, עדיין, אני אוהב אותו. באזוניה ומוסה, שוב פעם, כמו כל משחק, הם פשוט נותנים את ה-16-14 שלהם, זה פשוט לא מספיק. וטווארז, לא יודע, נתן 19, אבל גם לא שחקן לבחור. מונקה, אדיר, גם בליגה הוא מטורף. אם נבחר אותו יעשה מינוס 3, אז לשיקולכם, באמת, הוא שחק 3 משחקים האחרונים מעל 32 דקות. 10 אסיסטים. 10 ריבאונדים, סליחה. לא, הוא מטורף. שיפסיק לזרוק מה-3, 1 מ-6, הוא חושב שהוא איזה קלעי. רוקאבופולוס, מטורף. מה זה הדאבל המפלצתי הזה? 22-11. תראה את הסטטיסטיקה שלו במשחקים האחרונים בכללי, הוא מספרים דו-ספרתי קבוע. ממש צחק טוב, באמת. כן, רק צריך להזכיר, קברו היה חולה. ככה, זה עוד תלונה בקשר למידע שאנחנו חשופים. כאילו... תלונה אישית, אתה אומר. לא, זה לא רק, זה היה גם טי.ג'יי שורטס, עם מלא שחקנים. וזהו, חוץ מזה, מרקוס האוורד כבר ירד, נראה לי ל7.5. הבחור פה בצלילה. נתייחס אליו אחר כך. אחלה בסקוניה, הם עשו משחקים צמודים מול פאנה, אולימפיאקוס וריאל. עכשיו ברצלונה, באמת, זה לא קבוצה טובה. בכללי הספרדיות ביניהן, תמיד המשחקים צמודים. מסכים. יאללה, וילרבן מנצחת את ברצלונה בסוג של הפתעה, באמת, ברצלונה עם ההגנה האזורית המטומטמת שלהם. באמת, יש לכם שומרי 1 על 1 טובים. למה אתם צריכים את ההגנה האזורית הזאת? אני לא מצליח להבין את הטמטום הזה, באמת. זה הפתעה בהינתן הכושר שברצלונה נמצאת פה. ברצלונה בכושר ניצחה את פאנה, ניצחה זה, משחקים גדולים. כן, לא, ברור, זה הפתעה גם כי וילרבן, עם כל הכבוד לזה שהיא קבוצה ביתית טוב, סבירה, אני יודע. וילרבן, אתה יכול להגיד את זה. יאללה, מלאדון היה מצוין 29, אבל גם זה, הם פריירים, הוא פשוט בא, כמה שטויות הם עושים עליו, כאילו. אבל
אי אפשר, מכונת פנטזי. לכל מי שחשבו שאדווין ג'קסון יתרומם שוב, נתן -7, מי שברח בזמן. פינק אותי. 0.5 ערך ירד. מי שברח בזמן עשה בשכל. מחזור הבא הוא יכול לתת גם 15, כן? אבל... אין ספק, אין ספק. בל בנטיל עם בחורה יפה, -5. איך הם אוהבים את זה. באמת, טריק בלק, פר דקה הוא אדיר, 15 היה מצוין. רוברטסון ביורוליג הפך לאיזה שחקן שיודע לשים נקודות. 21, באמת לא, אבל זה משחק שהכל הלך לווילרבן, כאילו, לקלוע 100 נקודות. בברצלונה, כמו ברצלונה. פנתר. כן, פנתר 25 לא יציב, אבל בריזואלה סבבה, זה נראה לי הנכס היחידי עם 15. כל השאר פה זה גם, אין יציבות. רק אני אגיד, אותו דבר בריזואלה, הוא גם נהנה מזה שאנחנו מקבלים הודעה 5 דקות לפני המשחק שנוני אז לא משחק. אבל עדיין, גם אם נוני ישחק, הוא עדיין הבכיר ביניהם. לא, בסדר, אבל זה מוריד לו 5-7 דקות. כן, נכון. יאללה, אלבה מפסידה דו ספרתי כרגיל לביירן, מבחינת אלבה פנטזי, אז מקדאוול ווייט, אחלה ערב, 20 פנטזי, מת תומאס, איפה הוא מת תומאס? הוא דו ספרתי כבר כמה מחזורים, נמוך, אבל הוא גם לא עולה הרבה. ספניולו. כן, ספניולו גם היה טוב, כי הרמנסון לא שיחק תמיד, זה עוד הודעה שקיבלנו בסוף. יאני וצל גם בסדר. ומקורמק 14, קצת טיפס מה8 הרגיל. מה שזרקנו אותו. כן. בביירן אז אדוארדס התפוצצות, 34 נקודות, התפוצצות, באמת היה מצוין. חוץ מזה, אופסט, רק הקלעים בגדול, שתי הקלעים באמת פה תפסו ערב. בוקר דפק אותנו. כן, שתי עבירות מהירות. מה זה? למה אתה זורק שלשות כל הזמן? צריך בצבע. לא, הוא היה בכללי אנמי, ראיתי את המשחק, בהתקפות, לא מנסה לשחק בפוסט, לא כלום, באמת אנמי, לא רץ לשחק, לא יודע מה קרה לו שם, הוא שחק 30 דקות, כן? לא מוזמן. כן, לא, טייל. חברנו היקר, לוצ'יץ', איזה ימים. חזר 13, גם עכשיו בליגה נתן איזה משחק סביר. לא לפנטזי כבר, אבל אחלה. זהו, כרגיל, רוב השחקנים ראיתי הלכו עם הרברט ופגעו. טוב, ההפתעה הגדולה, באמת, פנר מנצחת ב10 ביוון, בית אולימפיאקוס, קבוצה הכי טובה ביורוליג. וזנקוב עשה את שלו 24 פנטזי, גירד 8 בסוף. חוץ מזה אף אחד, פורניה הורס את הקבוצה, באמת. מרים זריקות סתם, אני לא סובל את השחקן הזה. אני לא יודע אם ראית את הרעיון שלו אחרי המשחק, אתה ראית? ראיתי, כן. אז בוא נספר לצופים. פורניה דיבר אחרי המשחק, הוא אמר שהוא, בגדול, הוא אמר במילים פשוטות, חברים, אני מצטער, אני הייתי אגואיסט, אני צריך למסור את הכדור יותר. חבר, אנחנו יודעים, אתה קלה אדיר, אין ספק, אתה אחד הקלעים הטובים ביורוליג, עזבו את האחוזים, רגע, יש לו יכולת אדירה לשים את הכדור בסל, אבל היא החתיכת מטומטם, תמסור כבר. הוא באמת נהיה תחנה האחרונה, ברגע שהכדור אצלו בידיים, יודעים שהכדור לא יוצא ממנו, חוץ מלכיוון הטבעת. חייב למסור, באמת הורס את השטף ההתקפי של הקבוצה הזאת. כן, ברור, גם שווקאפ לא משחק, אז גוס גם מוותר על הכדור מהר. התרגיל לא הולך טוב, יאללה, קח את הכדור, אבו קרחת, כדרר ותחתי. לא, הוא בלתי לסבל, הוא פוגע בשטף. וזהו, אין פה מה יותר מדי מה לציין, נדבר על זה כבר. רגע, שנייה לפני שאתה עובר לפנר, אולימפיאקו, ברסוקס באמת, כאילו, במשחק הזה, ניהול משחק גרוע שלו, באמת, רבע רביעי, אתה רואה שאתה בפיגור 9-10, תחילת רבע רביעי, בחייך, למה אתה לא משחק עם וזנקוב? הכניס את וזנקוב 4 דקות לסוף המשחק, כאילו, מה ציפית כבר שכבר יקרה? משחק גמור כבר, אתה לא קוסם, אני לא מבין את הדבר הזה, אתה לא משחק עם השחקן הכי טוב שלך, תחילת רבע רביעי כשאתה בפיגור 10, באמת, לא, ניהול משחק גרוע שלו. כן, לא, על הפנים, הם צריכים פה לשנות היררכיה. יאללה, בפנר, אז כצפוי אייזית קשה, כאילו 7, זה לא המשחקים שלו, כאילו וזנקוב גם טוב בהתקפה, גם בהגנה לא משחקים על וזנקוב מספיק, גם פאל, כל החבר'ה שם, קשה לו בפוסט, בעיקר עם שלשות. ביברוביץ', בואנה, זה משחק שלישי רצוף על דו ספרתי יפה, הילד של כולנו מטפס. סנלי גם היה טוב, וגודוריץ', מה זה הכושר הזה? וואלה, בקצב...
אדיר. בקצב הזה הוא חוזר ל-NBA. אחלה ניצחון לשרס, באמת, שיחק אותה. וזה המחזור שהיה, באמת, אחלה מחזור. פנר עם ניצחון שביעי רצוף, קבוצה הכי חמה במפעל כרגע. לא יודע, אבל עדיין הם משחקים לא טוב לפעמים, כאילו הם מנצחים, אבל לפעמים זה לא בא בכזה קלות. יאללה, בואו נתייחס על המחזור הבא. בואו נראה באירוטו יותר כיף. יאללה, ז'לגיריס מארחים את ביירן. בז'לגיריס, ביירן לא כאלה טובים בחוץ, אני באמת חושב שזה משחק אפור. לא יודע, מי שיש לו את בוקר שווה להשאיר, אדוארדס, כמו שאמרת, פרנסיסקו גם פוגש את האקסיט, יכול לתת שם. לא רואה יותר מזה כאילו בשחקנים, וגם לא הייתי מתקרב למאמן במשחק הזה. טריקי. אני מסכים איתך, משחק שווה כוחות, בגדול לגבי בוקר, יש לי אותו בקבוצה, הוא באמת אכזב, אבל ראיתי איך ז'לגיריס שמרו מול גבריאל, לדעתי להשאיר את בוקר, אין להם באמת סטר שיכולים לשמור אותו, וכן שווה באמת אולי את פרנסיסקו, זה משחק ביתי, הוא השחקן היחידי באמת שעושה שם משהו. מסכים, יאללה, זה המשחק להתמקד בו, מכבי אלבה, זה המשחק שכולם מחכים לו. לדעתי קטש, אורד, רוקס, בלאט, סורקין, רנדולף, תעמיסו כל מה שאתם יכולים. סתם, לא, אבל ביותר רצינות הזה אורד ורוקס החמים, בלאט גם אחלה אופציה. ובאלבה, לא יודע, הם פשוט מעדכנים את הסגל יום לפני, כאילו, פתאום הרמנסון לא היה קשיר, מחזור קודם ספניולו, אז אי אפשר לדעת על מי לזרוק שם את האימור, ואולי מקורמק גם, שווה לחזור אליו מי שכזה מחפש איזה סנטר אחר, אולי ליום הראשון, אבל זהו חוץ מזה. בגדול אתה צודק, מבחינת מכבי בחמישייה כל אחד יכול פה לתת, כמובן שההמלצה החמה ביותר זה אורד ורוקס, בלאטה אגב נראה מצוין במשחק האחרון, אז הוא גם שווה להרים אותו, הוא לא יקר. ולגבי אלבה, כן, שמע, אני מבין למה אפשר להרים את מקורמק בחזרה, גם כי אין כרגע סנטרים מעניינים, ואתה אומר בונה, אם הרמנו את אריק ג'ונס, והרמנו את בוקר, והם פרימיומים ממש, והם לא נותנים כלום, שמע, אז עדיף לקחת את מקורמק, ומקסימום ייתן את התשע שלו. ומכבי גם ככה לא שומרים מי יודע מה בצבע. אפשר באמת, יכול להיות בחירה מושכלת להרים אותו. כן, אני צופה גם, קטש, מאמן קל. כן, כן, כמובן. מכבי, עם כל כמה שאנחנו צוחקים עליה, יש להם שיטה, ואת הקבוצות הקטנות זה מפרק, השיטה הזאת. אז, ואלבה גם, שחקים לטובתם גם, לא יעצרו, לא יעטו. יאללה, זה הדרבי, לא יודע אם זה דרבי, לא, זה לא דרבי, פריז וילרבן. צרפתיות. משחק קודם, זה היה משחק של 41 לטי-ג'יי, ו30 למלאדון, אז ככה שזה באמת השחקנים החמים. פריז דיברנו עליהם, אין פה שום שחקן אחר, באמת שום שחקן אחר לקחת חוץ מטי-ג'יי. לא מתלהב מאף אחד, הם לא יציבים בכלל. בפריז אז יש קצת יותר נכסים, אבל גם מלאדון, אדווין ג'קסון, סתם שרוצה יום ראשון אימור. זהו, אני חושב שפריז ינצחו את זה, הם קבוצה יותר טובה, הם צריכים את הניצחון. ובמצ'אפ בין טי-ג'יי למלאדון, אני עם טי-ג'יי. קצר ולעניין, סיכמת יפה, תמשיך. יאללה, בסקוניה, ברצלונה, אני הולך פה שבסקוניה מפתיעים אותם, מנצחים, 3 משחקים צמודים מול גדולות, הגיע הזמן לנצח אחד. קברו חזר בליגה, היה פחות טוב, מונק שוב פעם מפלצתי בליגה 22-11, דאבל מטורף. אז ככה שבאמת, לא יודע, כאילו בא לי להגיד מונקה, וגם מונקה יהיה טוב מול ברצלונה, עם הרכות של ג'בארי, כאילו אין שם שאלה בכלל. אבל נכוויתי ממנו פעמיים העונה, אבל לא יודע, אני אלך עם ברצלונה פה, ובאמת מי שרוצה משהו להאמר קצת שינוי כיוון, אז מונקה קפטן, פעמיים 28 במשחקים האחרונים. לא יודע, יפה על מונקה, כל פעם שאנחנו מרימים אותו, הוא נותן לנו צינור. תשמע, יהיה פה משחק צמוד לדעתי כמו ריאל ברצלונה. לא אופתע עם ברצלונה, יעקצו פה. שווה לשים עין על יוסוף אפל, כמה שזה נשמע מצחיק, אבל הבן אדם טיפה נכנס יותר להיררכיה, והוא טיפה נותן יותר במשחקים האחרונים. בסוף הרנן גומז די קצת נבעט שמה רוטציה, בגלל בעיות אישיות עם המאמן. שווה לשים עין על יוסופה. כן, כן. בריזואלה עכשיו ראיתי בליגה גם 15 נקודות, אחלה בריזואלה, גם מיטו.
גם יש הרבה אופציות, אבל אני חושב שהם לא, יש אופציות יותר מעניינות. יאללה, זה גם יהיה משחק מעניין, מילאנו מארחים את פאנה, פצועים רגילים, לסורט, יור צבן, גריגוניס, מה קורה איתו? יש לו פציעת גב, אני חושב. במילאנו, כרגיל, הפצועים מירוטיץ', ניבו, קוזר ודיופ. מילאנו בבית, אני לא יודע, מקווה שהם יחזיקו. פאו בחוץ פחות טובים, משמעותית. אבל אני לא יודע מה מילאנו שווים בלי מירוטיץ'. פנטזי, אז באמת, זה רק שבון שילץ וזק לידי, והם מאוד יקרים, כאילו, לידי מאוד יקר. בצד השני, גבריאל, הרנן גומס, אוסמן, נאן, כל הרביעה הזאת סבבה, בחירות רלוונטיות. זהו, אני מקווה שמילאנו יחזיקו, וזה לא משחק שיגמר מהר וישקר בפנטזי. אני לא חושב שמילאנו יחזיקו, בסוף, אני אגיד לך מה, פאנה שומרת טוב, לא יעזור, יש לה שומרים טובים ומעצבנים, הרנן גומס שומר טוב, יש להם שומרים גם בגארדים טובים, אני רואה איך הם מוצאים את שילץ ואת לידי מהמשחק הזה, שוב, הם 30 דקות, אבל מוצאים אותם מהשטף, מצד שני, הרנן גומס וגבריאל יכולים להתמודד מול לידי, שהוא גם שומר טוב. לא יודע, כאילו, אם הייתי צריך להרים מפה מישהו, זה אטלן. היחידי שאני רואה שיכול באמת לתת פה הרבה. לא, הייתי נזהר מהמשחק הזה, אבל פאנה יפרקו אותם פה. הם יחזיקו גג מחצית, אני לא רואה אותם מחזיקים. וואלה, אני חושב שהם יחזיקו. לידי יש לו את המשחקים האלה שהכל הולך לו. כן, אבל ראינו אותו משחק אחרון, כשהוא משחק מול קבוצות ששומרות, הוא יכול לצאת מהשטף. לא, הנדולו בבית שהולך להם, הם פירקו גם את פאו. הנדולו שהולך להם, מתחבר להם הכל. ותשמע, בוא, צוחקים עליו, אבל איך קוראים לו? אוסמני, הוא איזה 2-12, הוא ענק, כאילו, הוא שומר מפחיד, כאילו. נכון, אבל גם הרנן גומס שומר מפחיד. כן, אין לו את המסה של לידי, כאילו, אני לא חושב שהוא מתמודד עם לידי. ולידי לדעתי מוציא 2 עבירות מגבריאל עם כל ההטיות שלו, למה הוא ישר קופץ. לא, זה אני מסכים, בגלל זה, אגב, לא יודע אם כדאי להרים את גבריאל. אתה יודע, המשחקים האלה של 28 ממנו לא יחזרו עוד הרבה. אני גם בספק לגביו, אבל יאללה, זה המשחק הזה, באמת משחק גם שאפשר אולי להתרחק ממנו, לא לרוץ על התאמן למרות החיסורים, ראינו כבר את מילאנו עושים דברים בלי מירוטיץ'. יאללה, יום שישי, ביום משחקים השני, פנר מארחים את וירטוס, באמת פצועים רגילים, אין איזה משהו חדש, אקט בספק, לא רלוונטי כבר הבחור. מבחינתי אייז, עוד משחק שהוא אמור, זה המשחק שהוא אמור לחזור, קיבלנו הנחה בבית, אחלה משחק, אין שם צבע, יעשה את הפוסט-אפים שלו, באמת יקבור אותם. גם גודוריץ' אי אפשר להתעלם, ובצד השני זה בעיקר קורדיניה ושנגליה, אבל אצל דושקו אין חילוף, אין מי שטוב שחק, אז מספיק שהם לא יהיו טובים והם מקוצצים בדקות. אז ככה שהייתי גם קצת מתרחק שם. בעיקר נייג'ל אייז, כאילו. אז אני לא מסכים איתך נייג'ל אייז, ואני אמרתי את הדבר הזה גם עליו לגבי נייג'ל אייז לפני אולימפיאקוס. יש לו סשן קשה, אני אמרתי את זה לפני אולימפיאקוס. אני לא רואה אותו נותן יותר מדי במשחקים הקרובים. שבוע שעבר הוא היה מול אולימפיאקוס, התקשה מאוד מול וזנקוב. עכשיו הוא צריך לשמור בהגנה את שנגליה. שוב, תיאורטית אני מסכים איתך, יכול לתת 30 גם, אבל אני רואה גם סיטואציה מאוד אידיאלית ששנגליה תוקף אותו, ומוציא לו גם כמה עבירות. אולי שנגליה ישחק שם ב5, זה הגרז'ליס הזה, או פולונרה. חכה, הוא יכול לשחק עם איזה דיוף או מישהו. לא, בסדר. בוא, נייג'ל אייז שיחק 36 דקות. זה שהוא סיים עם 7 זה נדיר. הוא לא היה רחוק, כאילו בוא, 2 מ7 הוא עשה ל3. מספיק 2 שלשות ואנחנו מדברים, אתה יודע, זה עוד 8 פנטזי ואנחנו מדברים אחרת, אבל בסדר. טוב, לא הייתי מרים אותו. זה הכוונה שלי. יכול להיות, יאללה, מונקו מול ריאל מדריד, ריאל החדימו את ברונו פרננדו מה-NBA ודניס מג'וניור, הם עדיין לא שיחקו גם בליגה. לויד לא ישחק בשבועות הקרובים, נראה לי עד אמצע פברואר, ואוקובו גם לא שיחק בליגה, אבל הוא בספק. אז ככה שטרזל יכול להיות אחלה אופציה. מייק ג'יימס תמיד אוהב את ריאל מדריד. ובריאל מדריד, כמו שאמרתי, אין שם מי לבחור פשוט, זה מתחלק לא טוב. כאילו,
קשה מאוד לפגוע שם במוסה שייתן את ה-30. ולדעתי מונקו בבית ינצחו את זה. אם אוקובו לא משחק גם הפעם, מייק ג'יימס זה בחירה חובה. חובה. כנראה שלא נדע את זה, בוא בוודאות. נראה, נקווה שנדע. אבל כן, משחק מאוד מעניין. יאללה, אולימפיאקוס מארחים את אפס. אולימפיאקוס חצי קבוצה בספק. חצי קבוצה, וזנקוב, ווקה, בילדוזה, מקיסיק, פל. מקיסיק עוד אחד מהשחקנים שלא שיחקו שבוע שעבר, קיבלנו עוד 5 דקות לפני המשחק. שוב פעם, משמעותי מאוד. בסוף פורניאל לא נתן מה שהוא צריך, אבל הוא באמת שיחק את הדקות. ככה וזנקוב אומרים שיש לו איזה פציעה, ועכשיו קצת ייתנו לו יותר לנוח. יכול להיות שגם אם הוא יהיה קשיר, שהוא לא ישחק יותר את ה-33 דקות שלו, יתחילו לאט לאט להוריד לו ל-22, אתה יודע, ייתנו לו לשחק במקרה הצורך. אז אולי זה הזמן, בתור מעריץ, לעבור לאיזה נכס אחר. זה לגבי אולימפיאקוס. אפס, אז לרקין גם נפצע, באמת נראה לי כנראה לאט לאט זה החוזה הכי גרוע ביורוליג, הוא פשוט לא עומד בקצב. וזהו, חוץ מזה סגל מלא. לדעתי אפס יכולים להפתיע, תקשיב, אם פה איזה 3 פצועים לא יחזרו, כאילו גם אם נגיד פאלו ישחק, יש להם פה יתרון משמעותי בצבע. פואריה ואוטרו, יכולים להוציא את מיליוטינוב מהר מאוד מהמשחק. אני פה שוקל הפתעה של אפס. קודם כל אני מאוד מופתע מה שאתה אומר לגבי וזנקוב, כי דיברנו על זה שאנחנו רצים איתו עד סוף העונה. אני לא רואה אלטרנטיבות בטוחות כמוהו, כן? במידה והוא פצוע, אז ברור שתוציא אותו, אבל אם הוא משחק, פשוט אין להם 4. אין לאולימפיאקוס 4 באמת יציב. פיטרס חמוד, נחמד, פוגע לפעמים, לא פוגע, לא יודע, אני לא קבל את ה-25-30 דקות שלו. אבל בוא נראה, במידה והוא פצוע, שורט חזק על השולחן, באמת. לא, אני אגיד לך, אם אנחנו לא נדע, תקשיב, הוא כנראה ישחק, אבל לפי מה שהדיבור שרוצים יותר לתת לו מנוחות. השאלה אם זה יתבטא רק במשחקי ליגה, כמו עכשיו שהוא לא שיחק, ויקבל עדיין 33 דקות. בוא, אם הוא יורד ל-20 דקות זה משמעותי. אם הוא יורד ל-20 דקות, זה לא שחקן ששווה 20 פנט, כאילו, את הערך שלו. תראה, אנחנו מכירים את ברסוקס, בסוף, בין אמור לך אמור, יש עולם בדרך. אם המשחקים צמודים וזנקוב משחק 30 דקות ויהיה אימא. עכשיו, אולימפיאקוס לא בכזה כושר טוב, בואו גם נגיד את האמת. רואים איך הם נראים בדקות שהוא לא על המגרש. תשמע, צריך לראות, לגבי המחזור הקרוב, בסדר, אם הוא ימשיך להיות בספק, בוא, שחקן שעולה 20 פלוס, אני לא אסתכן, אני אוציא אותו. נכון. צריך לראות לקראת המשחק מה קורה. מסכים, יאללה, והמשחק, הדרבי הסרבי, פרטיזן מארחים את הכוכב. אני בגדול עם פרטיזן, מאוד מאוכזב מיאניס, באמת אחלה מאמן הגנה, שיטה וזה, אבל הוא פשוט לא חי את המשחק, מרגיש שהוא לא מזהה מיסמצ'ים, כאילו. פאקינג בלאט משחק מולך, מה אתה עושה? תקוף אותו כל מהלך, מה זה הכדורסל הזה? לא יודע, לדעתי ז'ילקו יזהה את המיסמצ'ים והתחן אותם. טריק ג'ונס מצ'אפ קשה עם בולומבוי, בולומבוי לא פרייר. גם סטרלינג בראון מאוד קשה מול קליניץ' או דובריץ'. מצד שני הם גם עושים עבירות קצת, אבל לא הייתי מעיף אותם. ופטרוסף גם, אותו סיפור. באמת זה משחק קשה, אבל לדעתי עדיין אין פה הגנות גדולות, כאילו פרטיזן, הכלים שלהם התקפיים, אז יהיה סקור גבוה, יהיה פנטזי. ככה לא הייתי מעיף נכסים, גם ככה אין יותר מדי שחקנים ביום השני, מעניינים. ואני עם זילקו, בבית, אמורים לעשות את זה. אני בעוד דילמה, יש לי גם את סטרלינג, טריק ופטרושב, אני ממש בדילמה אם להשאיר את שלושתם. בסוף זה סיכון לדעתי, זה משחק מאוד קשה. כנראה גם, אני חושב שיהיה פה סקור נמוך, עם הרבה דם ומכות. לגבי סנטרים, אמרתי את זה שזה כבר עמדה בעייתית, אבל אני חושב שאחרי המחזור הזה, must להרים את בולומבוי. יש לו אחלה לוז אחרי המשחק הזה, אנחנו נראה את זה תכף. לא יודע, אני בלבטים עדיין לגבי טריק ג'ונס, אם להשאיר אותו או לא, זה באמת מצ'אפ קשה. תשמע, זה שתי שחקנים
זה בין שתי הסנטרים הכי טובים במשחק כרגע. מסכים, אבל עדיין, כן, אבל עדיין זה כואב לנו כבר. לא, זה בוא, אי אפשר כל מחזור להחליף, יש עוד שחקנים שצריך להחליף, אי אפשר כל פעם, לא יודע, טריק ג'ונס בסוף הוא בסדר. אנחנו מבואסים, אבל בואו, הוא נתן 11 פנטזי, כאילו, זה לא נורא. כן, טוב, יאללה. בוא יאללה. נעבור למחזור הבא. לקבוצות שלנו, תתחיל. יאללה, עשיתי 151 נקודות, נקודה 15, 0.6 ערך. ככה, בוקר נתן 5.5, אורד 22, פטרוסב 19 וזנקוב קפטן 36. גידרייטיס 20.9, בספסל שחקן שישי בב, 12.1. טונות האגדי נתן 6, קוצץ כמובן. קברו לא שיחק בגלל... קברו לא שיחק, היה חולה. בראון נתן 14.3, קוצץ כמובן, וטריק ג'ונס 11 קוצץ, הרברט מאמן 20. סך הכל בסדר, נפילות קטנות, לא משמעותי, קברו גם, לדעתי הוא גם ככה נותן פחות מ8, אז אני קונה את זה, קונה את ה-0-1 שלו. מחזור הבא, ככה, קטש מגיע על הרברט, חילוף קל, כולם לעשות, לא להתווכח. הוצאתי את בוקר, הכנסתי את גבריאל, זה ישתנה, זה סתם. טי.ג'יי נכנס על חשבון בב, באמת, לא אהבתי את מה שראיתי מבאב, אנמי, הוא עדיין חזר מפציעה, הוא עדיין לא מספיק טוב. טי.ג'יי יהיה הקפטן שלי, ושניידר נכנס על קברו, אבל עכשיו ראיתי שקברו חזר. אני אוציא את וזנקוב, גם אם אני יודע שהוא קשיר, אני אוציא אותו. זה משחק בית, אנחנו לא נדע בוודאות. אין, פשוט לא נדע, כאילו, אני כמעט בטוח שהם לא יספרו לנו. ואני לא אקח את הסיכון. אני אחזיר את קברו, ואני אביא... כאילו, אני יכול להיות גם יחזיר את בוקר, או שאני פשוט ישאיר את הבחורצ'יק, את גבריאל, ואני אביא פה את מונקה. לא יודע, אני יודע שזה הולך להיות רחה. מונקה הולידי, אני לא יודע, יש לי מום על... לא יודע, אני רואה אותו, אני פשוט משתגע. איך כל העונה הזאת, אנחנו תפסנו את השתי משחקים הכי גרועים שלו. תראה את הגרף, איך כאילו תפסנו את המשחק המסריח הזה, כאילו, אני לא מבין את זה. אנחנו תפסנו את ה-T3, לא. את זה, את ה-T5. איך תפסנו את זה? מול אלבה. כן, אתה מבין? כאילו, זה לא... אלבה ומילאנו, יש מצב השארנו אותו 2 מחזורים, אתה יודע, ניתן לו צ'אנס. אתה מבין? אז... לא יודע. צריך לראות מה עושים. אולי נחזיר את בוקר, כי באמת אני חושב... בוקר, נראה לי זה בסדר מול... לא? במשחק אמרתי לך, זה משחק על פניו. הבעיה שזה משאיר לי לא 14 זה לא פורד בטוח. אתה מבין? זה מה יש לך ב-14? איזוניה? אין, זה לא הפורד זה לא הפורד עם הכיף. מול מי? מול גומז? לא, הוא מול מילאנו, אבל זה לא שחקן שאני אוהב, עם כל הגירודים האלה. תקשיב, אני רוצה את מונקה, עזוב. תשמע, בתכלס יש לי עוד חילוף, זה לא, כאילו, זה אני יכול להוציא... בוא אני אשאל אותך, הנה, אני אשאל אותך וזה תענה. בראון, טי ג'ונס, לא, בראון או פטרוסב, מי מוציאים? אחד מהם אני רוצה להוציא. בראון. בראון? כן, לא יודע, הוא לא... בוא נגיד שפטרוסב הרבה יותר אקספלוסיבי ממנו. אז אם אני מוציא את בראון, סתכלס אני יכול להביא מלאדון, וזה לא משנה. לא, אתה רוצה את מונקה, אבל... האמת רציתי את אייס דייביס, אבל הורדת לי ממש. לא, אני לא יודע, תעשה מה שאתה רוצה, אמרתי לך, אני לא מפחד ממנו. לא יודע. קיצור, זה הכיוונים, יכול להיות שנשאר עם גבריאל, ופשוט סתם נביא את מונקה, אבל זה אני אומר, אם אתה מחליט ללכת עם מונקה, בוא נביא אותו ביחד, שיחב לך פחות מזה, שנינו ניפול איתו. כן, תשמע, אני יכול להביא את, בתכלס, אפשר להביא את קמפצו ממונקו, וואי, מייק ג'יימס? תשמע, מייק ג'יימס, יאללה, נו. לא היה אצלי השנה. סוחר בבשר, מה זה? לא יודע, תקשיב, בסוף זה שחקני פרימיום, אתה יודע, זה סתם ניחושים. בגדול הבסיס זה טי.ג'יי שורטס, צמד ממכבי, ואתה יודע, ג'ונס. זה הבסיס, כל השאר זה סתם להוסיף. נו, טי.ג'יי אני סגור עליו, הצמד ממכבי, זה ברור. אם אני אקבל הודעה שווזקו נשאר, אז זה באמת ההרכב, אבל בוא נראה. יאללה, בוא תציג אותה. יופי, אני אצטרך את העזרה שלך. אז היה לי מחזור פחות או יותר כמו שלך,
מחזור לא טוב, כן? 140 נקודות כמעט, בוקר אכזב, וזנקוב היה בסדר, פטוש בסדר, וויילר בא, וסטרלינג, אני אגיד לך בסדר, ציפיתי ליותר. בריזואלה היה אצלי טוב בספסל עם 15, אורד 22, ג'קסטון, איזה שחקן אגדה, תאמין לי, מינוס 7, ג'ונס עם 11 והרברט מאמן. טוב, אז אני אעבור לקבוצה, יש לנו קבוצות מאוד מאוד דומות, בגדול, חיה את רוקאס לבריזואלה. טוב, טוב, אז אני כמובן קטש יוצא החוצה, קטש נכנס, זה אמור להיות בחירה קלה. איפה קטש? בתחתית מגרד מלמטה. טוב, אז אם אני אלך איתך בגישה של וזנקו, בגלל שבאמת הוא GTD כרגע, ולא רוצה להסתכן איתו, וויילר בא ובטוח יוצא, תראה, עכשיו אני כאילו פחות או יותר באותה דילמה שלך. כאילו, פורוורד, לא יודע, מונקה, אני מפחד מול זה, תדע לך. אני קודם כל הייתי, תחזיר דקה את השחקנים ותסדר את זה לפי ימים. סתם שתראה כאילו, אתה יודע, בריזואלה אתה לא, הנה, מחזור קודם, סתם, מהפחד שלך הפסדת את הנקודות שלו כאילו. אז נגיד, תכניס את כל מי שתהיה אחד להרכב. בוא נראה. ואז תראה מה עדיף לך להביא. פריז זה יום שני? לא, פריז וילרבן יום ראשון. אתה רואה אותם, אני לא רואה אותם בכלל. אוקיי, ובוקר יום שני, וזנקוב יום לא, שני. בוקר תכניס, הוא יום ראשון. אבל אמרת לי פריז לא, אני מדבר על פרטיזן. פרטיזן ביום שני. יופי, בסדר. ג'קסון זה לא מעניין, אבל בסדר. לא משנה, תכניס אותו, תכניס את בריזואלה דקה. למה? ברסה פה, נכון? אוקיי, נגיד ככה. ואז תכניס את ריצ'י. סתם, תכניס את ריצ'י דקה, במקום פטרוסב. סבבה. בתכלס יש לך, אתה רואה, יש לך רביעייה כבר יום שני, אתה כאילו, עדיף לי. אתה מבין? אני הייתי מביא את רוקאס, או בלאד, אולי הייתי מביא את בלאד, לא יודע, יותר זול. בלאט על וויילר בב. בב יוצא. אוקיי. כן, נו. מאמן, עשית? אתה מאמן? שמתי, כן, קטש. עכשיו, לא יודע, כנראה מוצאים את... השאלה אם אתה מוציא את וזנקוב, אם אתה סומך על השלישייה שיש לך, בתור קפטן ליום השני. אני לא מאמין שאורדי ייפול, גם אם אתה בוחר, כאילו, אתה מבין? שמע, מי האופציות שלי לקפטן ביום שני? מה, ג'ון או בראון? לא, תעשה פלייר דקה, תעשה פליירס, תעשה T2, סתם, תראה לפי המחיר, קמפצו, ג'יימס, לא, אתה תצמא גם את הפורד ואת הסנטר, סתם, תראה, אולי תביא מישהו משהו. מפחיד, באמת מפחיד. גדול, קמפצו, ג'יימס, אייז. קשה, שמע, באמת, אם זה לא וזנקוב? אז אני אומר, אז הייתי סומך על טריק ג'ונס האמת, אבל אני גם לא חושב שאורדי ייפול, כאילו, מאוד קשה ליפול מול האלבה, הוא ייתן 20. לא, קודם כל בוא, אם אני מוציא את וזנקוב עכשיו, אין סיכוי שהוא הקפטן, כן? בוא, אני מבחינתי מוציא, לא יודע מה, מביא את, לא יודע, יום ראשון, מביא לפה את איזה טי.ג'יי שורט, או מלאדון, מונקה, נגיד, אתה שם פה את מונקה? לא יודע, לדעתי הייתי מביא את מלאדון, ובפורד מביא את סורקי נגיד. ויש לך את אורד פורד בטוח, אתה לא צריך עוד פורד, יש לך גם פטרוסב גיבוי. לא יודע, מלאדון הכי בטוח, לא, מלאדון או טי.ג'יי, אחד מהם. מביא איזה פורד, רומן, מה, במקום בריזואלה? לא, זה אפילו יעבוד לך עם... הנה, עובד לך פה גם איתו. לא, אין לי כסף לטי.ג'יי. אין לי גם למלאדון. תהיה על 0.1. אמרת כן, אני לא? הנה, על דינק. טוב, לא יודע. בסדר, הכיוון זה שתי שחקנים ממכבי, זה לא משנה כל כך. אני אמרתי לך, אני בכנות לא שלם עם ג'ונס לא יודע, לא שלם איתם. פשוט אכזבו אותי, באמת. תראה את וולובוי, מה שאמרתי לך מקודם. אתה... תסתכל.
אחרי המשחק הזה, תראה איזה לוז יש לו. חייך. פגז. נו, בסדר, אבל לא יודע, הוא משחק ממש עם פטרוסב, כאילו, הוא הוריד אותו בדקות, פטרוסב. אבל כן, לוז פגז. טוב. תשמע, גם טי.ג'יי, תסתכל את המשחק הבא שלו, לא בדיוק איזה מציע, נראה לי זה אולימפיאקוס. לא, באמת? כן, אבל זה לא מפחיד אותי, עזוב, הוא... לא יודע, אני הייתי מפחד. לא אם יודע. וורקאפ משחק, זה לא קל. לא קל, לא יודע, אולי הייתי צריכה מלאדון. מה יש למלאדון בלוז? לא, מלאדון לוז פצצה, אבל... חוץ תשמע, מפאנה, לוז טוב. כן, אבל בוא, מלאדון בבית טוב, בחוץ הוא קצת יותר מתקשה. טוב, יאללה, שאלות? בוא נעבור דקה להמלצות, דקה סגורים עם מאמן קטש. כן, קטש, טוב, אם יש לך עוד אופציות. אין, זה רק קטש. אני לא חושב שיש משהו אחר. סנטרים, עדיין טריק ג'ונס ובוקר הכי טובים. אני חושב, גבריאל בפורמה טובה, אפשר ללכת עליו, בולומבוי לא הייתי לוקח משחק קשה, אולי מקורמק להחזיר אותו לאיזה קמבקון. גבריאל. כן, גבריאל. ולאמיצים, ריברו. זה לא כן. משחק בשבילו. כן, רידרו, מקורמק, אני חושב שזה לגיטימי, שמע, שניהם יכולים לתת פה. מי שממש רוצה, אז גם, אולי יוספה, אולי סנלי גם, אבל הייתי מעדיף יותר בטוחים. בסנטרים באמת עמדה שנחלשה. בפאוור, בפורדים, טוב, אין מה לדבר על מונקה, מכירים, אייז גם, לידי, אורד זה השם הכי חם והכי טוב, הכי זול. בזולים אז יש כמה מעניינים, שילץ עדיין אני סומך עליו, מיטו פטרוסב גם בכושר טוב, יש את קברו או קבופולוס, צ'די אוסמן למרות המינוס גם יכול להיות נחמד, סורקין וצל גם, פיטר במידה ובזנקו בחוץ. כן, פשוט לא נדע את זה, זה מבאס אבל. לוצ'יץ', וואלה 8-1 לוצ'יץ', הוא היה טוב, אתה יודע לך, אני ראיתי, אתה יודע, במשחקים. מה הלו"ז? תראה לי את הלו"ז שלו. מילאנו, כאילו ז'לגריס, מילאנו, וילרבן, פריז, אחלה גם לוז, השאלה כמה הוא קשיר באמת. ופוצ'ידה, מכבי, פוצ'ידה, חבר'ה. גם יכול להיות מעניין, אבל היה פה שחקן ששכחתי איפה הוא. ביבי, הילד של כולנו, הוא כבר טיפס במחיר, בגלל זה אני לא רואה אותו. 7-5, היית מאמין, אנחנו היינו איתו במעמקים. כן, במעמקים. בוא'לה, תראה איזה מספרים, תגיד לי מה זה? 11, 12, 17, 23, אחלה ביבי. גם אחלה. אני אחזור ואומר, פחות מ5 זה רק טים שניידר, אגדה. אחלה, תקשיב, משהו הזוי, תקשיב, הוא נתן משחק. אני ראיתי את זה, כאילו, אתה יודע, ראיתי בפלסקו, ראיתי 7 נקודות, 8 ריבאונדים, אמרתי, כמה פנטזי. אתה יודע, בסוף זה רק 8. אתה מבין, אתה אומר, איך, אבל תראה איזה משחק. אבל אחלה, הוא משחק 22 דקות, שמע, 4-9, מה? גם גיפאי, כל החבר'ה. בוא'נה, אתה מאמין שפאפה פטרו 4-5? מה זה? מי היה מאמין ששנה שעברה פלאפון? כן. טוב, זה בפורדים, באמת זה הרבה תלוי פציעות. יאללה, טי.ג'יי שורץ ומלאדון, אחד מהם חובה, לדעתי גם הייתי מקפטן, אחד מהם. קמפצו תמיד טוב, אבל דיברנו עליו שאף אחד לא לוקח אותו משום מה. מייק ג'יימס פורמה. קרליק ג'ונס, אני פחות מתחבר, נען חזר לעצמו, לארקין בספק. אם לארקין בספק, מה? זה אומר שבריינט? לא נוגע. לא בריינט, לא תומפסון, כלום, לא נוגע. לא נוגע בקבוצה הזאת. טוב, אלה דיבר על פרנסיסקו. אדוארדס עושה רושם שהוא חזר כזה לפורמה של הקליעה, הוא גם מלא דקות. אז ככה שגם שווה לשקול אותו. גודוריץ', תראה לאן הוא הגיע. תראה, 11-1. תראה מה זה. איזה 3 משחקים, 18, 26, 27. גם כך שאנחנו לקחנו אותו, גירדנו מול אלבה. כן, גירד שם. גם הוא אחלה. בלאט כמובן, רוקס ממכבי. הייתי נזהר עם מי שמאמר על, איך קוראים לו, דיברטולומיאו. ברור, נו. זה לא יקרה שוב. בריזואלה. כן, בריזואלה ושטרזל בזולים. וזהו, אני לא גוס, שוב פעם. אני תמיד נאכל איתו, נעקץ איתו, אבל באמת הוא ישחק 30 דקות שוב, אם וואקאפ לא קשיר, כאילו הוא הרכז היחידי שם. וזהו, אין פה עוד איזה יותר מדי שמות מעניינים. גידרייטיס ממשיך לרדת למרות הדקות.
זהו, בגדול, באמת, אין יותר מדי, השמות הקבועים. סתם עניין אותי לראות מי השחקן שירד. מהפרימיומים? כל השחקנים, מי ירד הכי הרבה? תשמע, זה כנראה יהיה איזה מישהו שחשבו שהוא פרימיום. אני הולך עם סטנלי ג'ונסון, אז תקשיבו, עליי זה 14 בהתחלה. וואו, אז חייב להיות. בוא נראה, וואו, מלאדון עלה הכי הרבה 7. וואו. תקשיב, וזנקוב, מלאדון ושורט, בצדק. כן, וזנקוב 4-7, למרות שהוא התחיל ממש גבוה, אתה רואה? מירוטיץ' גם 4-5. בוקר וטריק ג'ונס, תראה כמה. פטרוסב. טוב, יפה. בוא נראה לרגע. יואו! 7.4, מה זה? וואו, איזה קיצוני. ג'ון טאקר 5-6. וואו. שקיל אריסון 5-4. מדהים. מייז. הנה, איבאקה. וואו, 5 איבאקה. וואי, שם מפתיע מתוגולו 4-9. לא צפוי. בסדר, תקשיבו, באמת שנה שעברה, אם אתה זוכר, הוא הגיע כבר למחוזות ה-12-13. בסדר, עדיין, אז... אאוורד. האווארד. טוב, רוקס, זה גידרייטיס של עמית קוראים לו. כן, כן. צ'די אוסמן, מלי. טוב, שמות לא מפתיעים, באמת. וואי, בליני 4.9 כבר, מה זה? טוב, זה השלבים שעוד מעט יהיה לנו שחקני 4 כוכבים לשעבר. בולדווין. יאבו כזה. כן, כן. יאללה, גדול. טוב, יאללה, בואו נראה את השאלות. איציק אופיר. וואי, זו קבוצה 132.9 ערך. דעתנו על הקבוצה, זה החילופים, הוא הכניס את מקורמק, רוקס ורוקובופולוס. הוא מתלבט אם להביא סורקין או בלאד, בואו אני אקריא לכם את הקבוצה, למי שמאזין. אז מקורמק, אורד, רוקובופולוס, טי.ג'יי, אדוארדס ורוקס ביום הראשון, ביום השני פטרוסב וזנקו וטריק ג'ונס ומטיסק האגדי, מאמן קטש. על הכל חילוף בצבע, אני אהבתי. אולי רוקובופולוס הייתי, אולי מחפש מישהו אחר, כי קברו חזר, נראה לי הוא ירד קצת בדקות, אבל שמע, אי אפשר להתווכח עם המספרים שלו. מה, יש לו קודם כל תקציב גבוה, אי אפשר להתווכח עם זה, יופי של קבוצה. אני אענה על השאלה ששאלת, על האם להביא את סורקין או בלאט, אני לא הייתי מביא. לא, זה להוסיף כאילו. כן. תשמע כבר, יש לו את אורד יוקובייקיס, כאילו בסוף לצורך העניין הסיכוי שאורד, רוקס וסורקין ייתנו 20 כל אחד, לא יודע, לא הייתי מאמר, הייתי הולך פה עם שתי סוסים, אחלה קבוצה באמת, כאילו, גם רוגובופולוס, איך שלא אומרים את השם שלו, על פניו הוא בתקופה מאוד טובה. כן, לא, מניה. תשמע, גם יש לו את מקורמק ומאמן, זה כאילו, זה כבר יוצא 5 נכסים ממשחק אחד, אתה מבין? כן. זה מטורף, אבל אחלה קבוצה. באמת השאלה, מי מקפטנים, שורטס או אורד? כאילו... אני הולך פה עם שורט. כן, אבל תשמע, אורד, יש לך את הבונוס ניצחון בטוח, ויש לך 20, אתה יודע, מתחיל. לא, רוקובופולוס סתם. אל תהיה בטוח, כבר נכוונו עם פורורדים מול אלווה. לא בטוח. טוב, תשמע, רוקובופולוס זה מניה, אחי. לא, הוא טוב. מיטי 9 מעל 8, אחי, זהו, והוא עולה 8-8. אז באמת, אחלה קבוצה, אחלה חילופים במקום. פה, איציק. רק קח בחשבון, אם וזנקוב לא משחק, אז זה משנה לך פה את כל העסקה. תשמע, אנחנו כנראה נדע אם הוא משחק או לא, אבל אתה יודע, מספיק שהוא ישחק 20 דקות, הוא לא שווה 20 כאילו, זה פשוט לא. גם משחק קודם, תדע לך, אם הוא לא מכניס אותו שם ב3 דקות בסוף, הוא מסיים לך עם 18. כן, הוא לא היה במשחק טוב, נכון? אתה יודע, הוא יורד לך בערך, כאילו, זה לא... תשמע, אני חושב שאורד בחירה יותר טובה לקפטן. לא יודע, יש את הניצחון בטוח, וטי.ג'יי קצת, אתה יודע, הוא קצת... הוא עדיין יציב, אבל אתה יודע, 22, 14, 20. אתה יודע, 29 מול מי היה? מכבי. אתה מבין? אז אין מכבי עכשיו, וילרבן גם חלשים מאוד. אגב, אני לקחתי אותו מול מכבי, למה אני חושב בכלל? כן, לא, מכבי זה מניה לקחת מולם, חבל שאלבה לא מציעים כלום. טוב, יאללה, בואו נראה את הטבלה של הליגה, נראה את הביזיון שלנו. יש לי פה מלא ליגות, יאללה, בואו נראה לי מקום ראשון. יאללה, ליאת כהן, עוד פעם, אנחנו סומכים על ארטטה, בואו נתקשיב, אף אחד לא יעקוף אותו. הנה איציק אופיר, מקום שני.
טוב, אולי נעקוף אותו, בוא נראה את הקבוצה. עשה 2.1 דרך, וואו. מקום 27 בעולם, תשמע, יפה. 192 נקודות, היה עם גבריאל ורנן גומז וזנקוב קפטן, מלאדון שורץ, סטרלינג באום שחקן שישי, בספסל חיכו סאר ריצ'י, טריק ג'ונס ושילץ, ומאמן הרברט, תשמע, קבוצה מטורפת. מדהים, באמת מדהים, יפה, שאפו. בוא'נה, זה 6 פרימיומים של הפרימיומים, לא, 5 פרימיומים נגיד, ועוד 3 מאוד טובים, נגיד בראון, גבריאל ושילץ, כאילו כל השאר באמת פרימיומים. באמת יפה, 2 איך במחזור כזה זה יפה. אתה מבין, אבל זה הדברים הקטנים. לא ליפול עם בוקר לדוגמה. כן, זה ולפנות עם שווה. גבריאל. כן, כן, זה במקום לרדת -4 בערך, זה להרוויח +7. זה 1 ערך רק הסיפור הזה, אתה מבין? יותר, 1.2 ערך. זה מחזור ממש יפה. טוב, יאללה, יש לך עוד משהו להוסיף? לא, חברים, יאללה, שיהיה לכולם מחזור מוצלח. בואו נחכה, יש הרבה פציעות כרגע, קריטיות, ובואו נראה לאן אנחנו מתקדמים. יאללה, שיהיה שבוע טוב, בהצלחה לכולם. יאללה, חברים, ביי ביי. יאללה.